שבת חוקה תשע"ג בואי קלה. היום גם שבת סיום סמינר על חלק ב' בתלמוד עשר ספירות. פרשת חוקת מפגישה אותנו עם הצורך של האדם ללכת באמונה למעלה מהדעת, לאחר שראינו את קו שמאל החזק של קורח ועדתו, שהם לא הסכימו לקבל את האמונה, ולכן בלה האדמה נפערה ובלה הארץ את קורח ועדתו, שקורח הוא קו שמאל שאינו מוכן לקבל את הנהגת משה רבנו, ולכן נפערה האדמה ובלה אותו. התיקון לכך בעם ישראל הוא לקבל את התורה כחוקה, חוק ואין לערער אחריו. חוקה היא ואין לערער אחריה. כך צריך לקבל באמונה למעלה מהדעת את התורה. יחד עם זאת אנחנו רואים את תנועת עם ישראל במדבר, ואת המלחמות שלו, את הפגישה עם המלאק, ואת הפגישה עם עם הצורך של העם להגיע למטרה באופן מיידי והקושי בדרך. ואנחנו צריכים ללמוד מכך שלא טוב לו לאדם להתלונן יתר על המידה, וברגע שאדם אומר לו, ברגע שהבורא יתברך אומר לאדם ללכת בדרך, גם אם צריך לעשות סיבוב שלם מסביב הר אדום ואי אפשר לעבור בדרכו, לא צריך להיכנס לייאוש, כי זה יפיל הרבה חללים בעם ישראל. וכאשר אנשים באים ונפגשים עם קליפה קשה וצריכים להתאמץ הרבה וללכת מסביב ההר כדי להתגבר על הקליפה, כשאי אפשר באופן מיידי, אז צריכים ללכת לעתים מסביב, ולא תמיד מרגישים שאנחנו מנצחים את הקליפות, אלא צריכים ללכת בדרך של חסדים סביב סביב, עד שתהיה את האפשרות כן לעשות את העבודה. כאשר בני אדם רואים שאין להם מים וקשה להם, אין להם חיות במדבר, זה הזמן שבו הם מרגישים מחנק ומבקשים ללכת בדרך של גאווה אישית, ומתלוננים בבחינת נרגן מפריד אלוף. אנחנו חייבים ללמוד את זה בנפשנו, שלא פעם יש לנו קשיים בדרך. והקשיים האלה גורמים לנו לכל מיני מפלות. כל אחד במקומו ובדרכו, יש לו נקודות מפלה כאלה ואחרות. התפקיד של האדם הוא להתחזק ולראות את נחש הנחושת, עד כדי שהוא יודע שלהילחם בנחש צריך נחישות רבה מאוד, כי הנחש מסמא את עינינו ומבקש להמיתנו, אבל הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. הוא רוצה לפגוע בראשך עם קליפת שווא וקליפת שקר, ואתה צריך בעקבך למחוץ את ראשו, דהיינו, עקב זה בחינת אמונה. אלה בחינות מצוות שאדם דש בעקביו, שהם בחינת האמונה. עם האמונה אתה יכול להילחם נגד הנחש. לכן כאשר אדם מסתכל למעלה לבורו יתברך, ומסתכל על נחש הנחושת למעלה, אז הוא נרפא מכל המגפה, מכל בחינת הגוף שבו, שרוצה להסיט אותו רק למקום פרטי. לכן יש סגולה מיוחדת, שכל פעם כשאדם מרגיש איזושהי ירידה מאוד קשה, ומרגיש במגפה. מה זה מגפה? שכוחות הגוף משתלטים עליך, ומבקשים להסיט אותך רק לרצונם הם. ולצערנו הרב, העולם נמצא במציאות של מגפה ארוכה מאוד. מכיוון שהעולם הולך לרצונות גופנים, זמנים, מקומיים, תאוותנים, לרצון לקבל שלו, לפרטיות, לעיגול, למה שמייצג העיגול. ולכן, התפקיד שלנו להתגבר, להסכים לעשות על כך מסך, וללכת בדרך של אמונה, להסתכל למעלה לבורא יתברך ולומר, אתה הוא העליון ואני התחתון, ולכן אני נמצא מטה ואתה למעלה, וכל הפעולה שלי חייבת להיות ממטה למעלה, שזה התיקון של מבחינת סור מרע של העיגול, של התאווה, של המגפה. לכן כאשר שמים את נחש הנחושת ואומרים, בנחישות גדולה אני אפעל ממטה למעלה, אז אני אוכל בעזרת השם להתגבר על המגפה, ולהיות יכול להתגבר על הנחש שמבקש לתת לי לטעום טעם של אפר, של רצון לקבל לעצמו, של בחינת העיגול, כאילו זאת האמת ואין הדבר כך. אז כולנו צריכים להתחזק בעיקר במלחמות שכל אדם עושה,
כי שם המקום שמנסה הנחש לעמיתו. ולכן כל אחד יראה שאם הוא הולך בדרך של פנימיות התורה, אז יש לו את האפשרות להתחבר למחשבות עליונות, ולאט לאט להפיח רוח בהם בנפשו, עד כדי שהוא מתחבר ממש למחשבת הבורא, והיא הדבקות העילאית. כי ברגע שאדם מתדבק במחשבתו, ואיזו שמפעילה אותו, אז הוא ממש דבוק בבורא יתברך, כי כל הרוצה להידבק בו, ידבק במידותיו, ואין מידה עליונה יותר ממחשבותיו, לכן כל הרוצה להידבק בו, ידבק במחשבתו, ומחשבת הבריאה הייתה להיטיב לנבריו, לכן האדם השמח, לא בחלק קטן, אלא השמח במציאות של הדבקות בבורא, הוא זה שמתקן את התיקון של הנחש בצורה מלאה. לחיים.